אני מצדיעה לכל חיילי המילואים שלנו. השנה כולנו מצדיעים למילואים. לאיזה מילואים ניקתם רוצים להודות? לאבא שלי. לבעלי. לבן שלי. לאבא ולאמא. שלחו לנו למייל או העלו תמונה לרשת עם התיוג מצדיעים למילואים. כתבו את פרטי משרת או משרתת המילואים, ואולי אפילו תופיעו על שלטי חוצות. ולא נדע. השטג מצדיעים למילואים.